פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת כי תישא שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל, ולהבדיל לעילוי נשמת רבי אברהם גרשון בן רבי יהושע זכרו לברכה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת כי תישא שנת תשפ"ד, עוסקת הפרשה רובה בענייני חטא העגל. אבל תחילת הפרשה עוסקת התורה במצוות מחצית השקל, פרשה שנקרא אותה בעזרת השם בשבוע הבא פעם נוספת, כאשר בשבוע הבא נקרא את פרשת כי תישא במסגרת פרשת שקלים, הראשונה מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר. אני רוצה להוציא מכאן רק נקודה אחת, זה לא הנושא שלנו היום, אבל להוציא מכאן נקודה אחת שקשורה לנושא השיחה שלנו היום. וידבר השם אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה להשם. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה, ייתן תרומת השם, יעשיר לו ירבה, ועדה לו ימית, ממחצית השקל לתת את תרומת השם, לכפר על נפשותיכם. התורה אומרת לנו, כאשר מונים את בני ישראל, יש סכנה שהמניין של בני ישראל יביא נגף. אומרת התורה, ונתנו יש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף. אם לא תיתן כופר נפש, אז יהיה נגף. שהמניין שולט בו עין הרע, כותב רשי במקום, והדבר בא עליהם, כמו שמצאנו בימי דוד. אז לכן אסור למנות את בני ישראל, ואם אתה רוצה למנות אותם, צריך למנות אותם על ידי אמצעי, או על ידי כסף, או על ידי חרסים, או על ידי טלאים, כל אחד ואחד במה שהוא רוצה, אבל לא לספור באופן ישיר את האנשים, כי זה מביא נגף. אז ממילא, המניין שבני ישראל יכול לעשות על ידי כל מיני דברים, לא רק על ידי מחצית השקל. כל מה שכאן נאמר לתת מחצית השקל, זה בגלל שכאן מחצית השקל בא לחפר על חטא העגל. כמו שכתוב כאן ברשי במקום, שנאמר כאן בפסוקים שלוש פעמים את המילה תרומה. כך אומר רשי במקום, זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה להשם, אחד, פעם ראשונה תרומה. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה יתרן תרומת השם, פעם שנייה תרומה. העשיר לו ירבה ועדה לו ימית מחצית השקל לתת את תרומת השם, פעם שלישית תרומה. כותב רשי, למה שלוש פעמים תרומה? אומר רשי, שתי תרומות של מחצית השקל, האחת ניתנה לתרומת העדנים, אומר רשי. ג' תרומות מנויים פה, שנכתב כאן תרומת השם שלוש פעמים, אחת תרומת העדנים, שמנעם כשהתחילו בנדבת המשכן, ונתנו כל אחד לאחד מחצית השקל, ועלה למעט הכיכר, שנאמר, וכסף פקודי העדה, מעט כיכר. ומעם נעשו העדנים, שנאמר, והיא מעט כיכר הכסף וכו'. והשנית, אף היא על ידי מניין שמנעם, משהוקם המשכן. זה מופיע בתחילת חומש במדבר. הוא המניין האמור בתחילת חומש הפקודים, באחד לחודש השני, בשנה השנית. ונתנו כל אחד מהם מחצית השקל, והם לקנות מהם קורבנות ציבור, של כל שנה ושנה, והושבו בהם עניים ועשירים, ועל אותה תרומה נאמר לכפר על נפשותיכם, שהקורבנות לכפריים באים. והתרומה השלישית, אומר רשי, היא תרומת המשכן, כמו שנאמר, כל מרים תרומת כסף ונחושת, ולא הייתה יד כולם שווה בה, אלא איש איש מה שנדבו ליבו, כל אחד מה שהוא רצה, נתן תרומה. אז מצאנו כאן כמה סוגים של תרומות, מצאנו שתי מחציות שקל, האחד הלך לעדנים, השני הלך לקורבנות ציבור, ועוד תרומה כללית שכל אחד נתן מה שנדבה ליבו, כך מביא כאן רשי במקום. אז התרומות כאן של מחצית השקל היו לכפר על חטא העגל. ולמה לכפר על חטא העגל?
אז זה כתוב בחז"ל, או בגלל שהעגל נעשה בחצי היום, ויות כמו שנאמר, ויהי כי בושש משה לרדת מן ההר, והיה בחצי היום, לכן יביאו מחצית השקל, או בגלל שכתוב שחצי שקל זה 10 גרה, כי השקל 20 גרה, אז מחצית השקל זה 10 גרה, אומר הירושלמי, לפי שעשו את העגל, והעגל כפרו בו בעשרת הדיברות, לכן יביאו מחצית השקל, שהשקל הוא 20 גרה, ומחצית השקל הוא 10 גרה, לפי שקברו בעשרת הדיברות, אז לכן יביאו מחצית השקל. יש אומרים שהסיבה שמביאים מחצית השקל, בגלל שנשים לא השתתפו בחטא העגל, כמו שנאמר, ואישה בכל אלה לא מצאתי, אדם שהוא נשוי הוא אדם שלם, אבל אם הוא אדם לא נשוי, אז הוא חצי, אז רק האישה לא חטאה, אז לכן הגברים הביאו מחצית השקל לחפר על החלק שלהם. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. אני רק רוצה ללכת עוד נקודה אחת. כותב כאן רש"י, זה יתנו, מה זה זה יתנו? אומר רש"י, הראה לו כמין מטבע של אש ומשקלה מחצית השקל, ואמר לו כזה יתנו. הוא נתן לו, הראה לו מטבע של מחצית השקל, הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, כזה יתנו. צריך לדעת שהעניין של מחצית השקל שהראה לו, הוא נושא שנמצא בכמה וכמה מקומות במאמרי חז"ל. חז"ל הקדושים מביאים שבכמה מקומות התקשה משה רבינו, והיות שמשה רבינו התקשה, אז הקדוש ברוך הוא הראה לו. בגמרא במסכת מנחות, אומרת הגמרא, 3 דברים היו קשים לו למשה, עד שהראה לו הקדוש ברוך הוא באצבע. ואילו הם, מנורה, ראש חודש ושרצים. כך מביאה הגמרא. ותוספות כבר שם במקום, כמדומני שואל, ומה עם שקלים? מנורה דכתיב, מה זה מעשה המנורה? והחודש שנאמר, החודש הזה לכם ראש חודשים, שרצים שנאמר, וזה לכם הטמא. אז יש לנו כאן 3 דברים שהתקשה בהם משה רבינו. השאלה, מה הקושי? רבינו בחיי, בפרשת ועלו יסחו, הוא מדבר על מקשה, על המנורה, מקשה זהב, כותב רבינו בחיי, 4 דברים התקשה בהם משה רבינו. לא 3, 4 דברים התקשה, והראשי תיבות שלהם זה מקשו. מקשה זה 3 דברים שהתקשה בהם. מה? המם זה מנורה, הקוף זה קורבן, על פי המפרשים שם הוא התקשה בקמיצה. הקוף זה הקמיצה שבקורבן, שקלים והחודש. למרות שכתוב גם בחז"ל שמשה רבינו התקשה בשרצים, הוא מונה כאן רק את 4 האלה, אומר רבינו בחיי, והם הראשי תיבות של המילה מקשה. מקשה ראשי תיבות, מנורה, קורבן, שקלים, החודש. כך הוא מונה את 4 הדברים שהתקשה בהם משה רבינו, כך מביא רבינו בחיי. מה בדיוק הקושי שהיה למשה רבינו בהבנה של מחצית השקל? ודאי שהדברים צריכים ביור, ויש על זה הרבה ביורים, כל אחד הולך בדרכו ובסגנונו. במדרש, תנחומא פרשת נשוא, אות י"ב, אומר המדרש שמשה רבינו לא התקשה במחצית השקל. מה שמשה רבינו לא הבין, איך חצי שקל מכפר. אתה אומר, אם אתה אומר, אתה נותן $1,000,000, אתה מבין שזה כפרה על הנפש. אתה מביא כאן פדיון נפש על האדם, אתה אומר חצי שקל, אמר משה רבינו, חצי שקל, זה הסכום המדובר לכפרת הנפש? אתה לוקח כופר נפש, לוקחים כמה שווה בן אדם, מה הערך שלו? זה אני מבין שאתה נותן מחצית השקל, אבל לתת מחצית השקל על מה? על דבר שהוא מטבע קטן מאוד לכפר על נפשותיכם. אז איך יכול להיות דבר כזה שניתן מטבע כזה? לכן משה רבינו התקשה ואמר, ריבון העולמים, מי יכול לתת פדיון נפשו? אדם יכול לתת את פדיון הנפש שלו? אי אפשר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כשם שאתה סבור, אלא זה ייתנו, כזה ייתנו. אמר המאיר, כמין מטבע של אש, הראה לו, הוציא הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד, והראה למשה, ואמר לו, זה ייתנו, כזה ייתנו. הראה לו הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, מה הם אמורים לתת, וזה ייתנו. אותו דבר, ממשיך שם המדרש, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא את קורבני לחמי לישי, אמר משה רבינו, מי יכול להביא לו קורבנות לקדוש ברוך הוא? אפשר להביא לו קורבנות? אם אנו מקריבים לפניו כל חייתו יער, ועורכים לפניו כל עצי הלבנון, אין לא מספיק. אז מה זה לתת לו את קורבני לחמי לישי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אינני מבקש ממך, אלא כבש אחד תעשה בבוקר, וכבש שני תעשה בין הערביים, לא מבקש ממך דברים גדולים, הכל בקטן. אותו דבר, אומר המדרש, התקשה משה רבינו בשעה שאמר לה הקדוש ברוך הוא, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם.
איך אפשר לעשות מקדש לקדוש ברוך הוא? הן השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך, איך אנחנו נעשה לך מקדש? אלא אמר הקדוש ברוך הוא, לא כשם שאתה סבור, אני סבור, תעשה לי פינה אחת שנאמר, ואת המשכן תעשה 10 יריות, 20 קרש בדרום, 20 קרש בצפון, 8 במערב, ושם אני משרה את שכינתי. עד כאן הדברים שכתובים במדרש תנחומה. אז לא הקושי שהיה למשה רבינו במטבע, הקושי שהיה למשה רבינו, איך מחצית השקל מכפר. אמר לו קדוש ברוך הוא, לא כמו שאתה סבור, אני סבור, אלא מה ייתנו, מטבע אחד אני מבקש שיתנו, וזה מספיק. אלה הדברים שמופיע במדרש תנחומה, פרשת נשוא, אות י' ב'. בספר דעת זקנים מבעלי התוספות, כאן בפרשה שלנו, הוא כותב איתה במדרש. המדרש הזה, אני לא מצאתי אותו ככתבו וכלשונו, מצאתי מדרש די דומה שמופיע בפרקי דרב אלעזר, בפרק ממחד. אבל בוא נקרא, יש לנו דעת זקנים בעלי התוספות, זה גם מקור. כותב הדעת זקנים, רבי ישמעאל אומר, חמישה אצבעות של ימינו של הקדוש ברוך הוא, כולם לייחוד הגאולה. חמש אצבעות של הקדוש ברוך הוא, כולם באים לייחוד הגאולה. כמובן שצריך להבין מה זה של הקדוש ברוך הוא יש אצבעות, אז אמרת בבוקר. אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו, אין לו גוף, ולא השיגי ומשיגי הגוף, ואין לו שום דמיון כלל. אז מה זאת אומרת שאתה אומר שיש לו חמש אצבעות? אז כמובן שהדבר הזה בא לסבר לנו את האוזן. לנו לסבר את האוזן, אנחנו לא מבינים. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עשה פעולה קטנה, אז מה זה פעולה קטנה? אז אנחנו מבינים, על האצבע זה נקרא דבר קטן. שאתה עושה עם כל הגוף, אז זה נקרא פעולה גדולה. אז חזל, כדי להמחיש לנו את זה, אומרים חמש אצבעות יד ימינו של הקדוש ברוך הוא. טוב? באצבע קטנה, הראה הקדוש ברוך הוא לנוח איך לעשות טבע. באצבע הקטנה, הקדוש ברוך הוא הראה לנוח איך לעשות טבע. שנאמר, וזה אשר תעשה אותה. שנאמר, 300 אמה אורך הטבע, 50 אמה רוחבה, 30 אמה קומתה. אז הוא הראה לנוח איך עושים טבע. שנייה לה, האצבע הסמוכה לה, הנקראת בשפה שלנו בשם קמיצה, היכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים, שנאמר אצבע אלוקימי. למרות שהמילה אצבע אלוקים כתובה איפה? במכת קינים. אז מה זה שייך להיכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים? אז ישנה דרשה שאנחנו אומרים אותה בליל הסדר. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות? מאיפה לומדים את זה? במצרים מה הוא אומר? ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוקים היא. החרטומים אמרו לפרעה אצבע אלוקים, הכוונה זה אצבע. ואצבע כמה מכות היה באצבע? 10, כי היה במצרים 10 מכות. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים, ויראו העם את השם ויאמינו בהשם ומשה עבדו. כמה לקו באצבע? 10 מכות. אמור מעתה, במצרים לקו 10, ועל הים לקו 50 מכות. זאת אומרת שמה? שברגע שכתוב אצבע אלוקים, אמנם החרטומים אמרו על זה, על מכת קינים, אבל אנחנו עושים על זה צו הרחבה, שכל 10 מכות היו באצבע. לומדים על זה דבר כולל. אז אם האצבע, הכוונה ל-10 מכות, אז כל היד זה 50 מכות. זה מה שרבי יוסי הגלילי אומר. אז אם ככה, באצבע השנייה, הנקראת בשפה שלנו קמיצה, היכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים. שלישית, האצבע השלישית שאנחנו קוראים לה בשם אמה, בה כתב הקדוש ברוך הוא את הלוחות. הקדוש ברוך הוא כתב את הלוחות, אנחנו נקרא בעזרת השם בשבת זו, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוקים. במה הוא כתב, הקדוש ברוך הוא כתב אותה? באמה. באצבע הזאת, האצבע השלישית, מה הוא כתב? ברביעית, שהיא נקראת בשפה שלנו בשם אצבע, שהיא הסמוכה לבוהן, הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו הלבנה. החודש הזה לכם ראש חודשים, הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו את הלבנה, הראה לו את הלבנה בחידושה, משה רבינו התקשה בלבנה, והקדוש ברוך הוא הראה לו את זה. בגודל הראה לו מחצית השקל, שנאמר זה ייתנו. בגודל, הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו, את המחצית השקל, שנאמר זה ייתנו. אז חמש אצבעות של הקדוש ברוך הוא של יד ימין, בקטנה הראה לנוח איך לעשות את התיבה,
באצבע הסמוכה לה שנקראת קמיצה, היכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים, באמה הוא כתב את הלוחות, באצבע הראה לו את הירח, ובאגודל הראה לו מחצית השקל. כך מופיע בדעת זקנים מבעלי התוספות בפרשת שבוע. יש פרקי דרב לזר, סגנון קצת שונה, נשאיר את זה כרגע, נסתפק בדעתו של הדעת זקנים מבעלי התוספות. ממשיך הדעת זקנים, ובכל היד, כך היה שימוש של כל אצבע בנפרד, יבוא יום והקדוש ברוך הוא ישתמש בכל יד ימין שלו. מתי זה יהיה? עתיד הקדוש ברוך הוא להכריע ולהשמיד את בני ישמעאל ובני אדום. בעזרת השם בקרוב בימינו, שיבוא משיח צדקנו, הקדוש ברוך הוא ייקח את כל היד שלו ויחסל ביחד את פוטין ביחד עם רפסנג'ני, חיזבאללה וטרללה, כולם בתוכו. מכה אחת, הקדוש ברוך הוא גם בני עשיו וגם בני ישמעאל. כולם ביחד, הקדוש ברוך הוא ייקח אותם, את כל השונים שלנו מבית ומחוץ. שנאמר, תרום ידך על צריך וכל אויביך יכרתו. זה הפסוקים שמופיעים בספר מיכה בפרק ה'. טוב. למדנו מכאן שהקדוש ברוך הוא שרצה להראות למוישה רבנו את מחצית השקל, במה הוא השתמש? הוא השתמש באגודל, זה מה שמופיע כאן, זה הפעם הראשונה שמופיע כאן אצבע בפרשה שלנו. זה התביעת אצבע הראשונה שיש לנו זה יתנו, מה זה זה יתנו, מה הכוונה זה יתנו, הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו מחצית השקל, על פי הדעת כנים בעלי התוספות זה נעשה באמצעות האגודל. טוב. יש לנו עוד נושא שגם הוא קשור לאצבעות, אבל הפעם לא לאצבעות של הקדוש ברוך הוא, אלא לאצבעות של הכהנים. זה הפרשה שבאה מיד לאחר מחצית השקל. הנושא הזה הוא נושא צריך ביאור בפני עצמו, ואולי נעסוק בו בשבוע הבא, אבל קודם כל רק ניצוק את היסודות הראשונים. וידבר השם אל משה למור, ועשית כיור נחושת וקנו נחושת לרוחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח. ונתת שם המים, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם, בבואם אל אוהל מועד, יחצו מים ולא ימותו, או בגשתם אל המזבח לשרת, להקטיר אישה להשם, ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו, והייתה להם חוק עולם לו ולזרו לדורותם. כאן התורה מצווה אותנו על עשיית כיור, הכיור המטרה שלו, שיהיה מקום לרחיצת ידיהם ואת רגליהם של הכהנים. היו רחצים יד ימין עם רגל ימין ביחד, אחרי זה יד שמאל עם רגל שמאל ביחד, כך היו רוחצים בפני העבודה, ברגע שיצאו להתפנות היו שוב פעם רוחצים. זה הדרך שהיו עושים הכהנים בשעה שהיו בעבודה. יפה מאוד. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, והיא שאלה מתבקשת, כל אחד שואל את עצמו, מה נכנס פה כיור פתאום? מה עושה פה כיור? התורה, יש לנו פרשת תרומה, התורה מדברת שם על מה? על הארון, ועל השולחן, ועל המזבח, ועל המנורה, הכל כתוב שם. אז למה אתה לא מכניס שם את הכיור? תכניס שם בפרשת תרומה את הכיור ביחד עם כולם. מה נכנס כאן פה באמצע פרשת כי תישא? כבר גמרת את המשכן, גמרת את הבניין של המשכן, גמרת את כלי המשכן, גמרת את בגדי הכהנים, הכל כבר גמרת. רגע, יש כיור, מה נתקלת בכיור עכשיו? כיור היה צריך להיות כתוב בסוף פרשת תרומה, שם צריך להיות כתוב, מה נזכרת עכשיו בכיור? מה פתאום נחת פה פתאום כיור? השאלה צפה ועולה הרבה יותר. למה? אם אתם זוכרים, בפרשת שבוע שעבר בסוף הפרשה, התורה דיברה על מזבח הזהב. אחרי שהתורה דיברה על המשכן, ועל השולחן, ועל הארון, ועל המנורה, ועל מזבח הנחושת, התורה דיברה על הכלים שהיה במשכן, פתאום בסוף פרשת תצווה, ועשית מזבח מקטר קטורת, עצי שיטים תעשה אותו, אמה אורכו ואמה רוחבו רבוע יהיה, ועמתיים קומתו, ממנו קרנותיו, וציפית אותו זהב טהור, את גגו ואת קירותיו סביב, ואת קרנותיו, ועשית לו זר זהב סביב. מה פתאום עכשיו נזכרת במזבח הזהב? מזבח הזהב, למה הוא נועד? הוא נועד לקטורת. והקטיר אהרון קטורת סמים בבוקר בבוקר, ביטיבו את הנרות יקטירנה, ובעלות את הנרות בין הארבעים יקטירנה. קטורת תמיד לפני השם לדורותיכם. באים כל המפרשים ושואלים שאלה, מה זה עושה פה? למה מזבח הזהב לא יכול להיות בסוף כלי המקדש? למה זה נמצא כאן? פתאום עברת פרשה
גמרת בגדי כהן אדיוט, כהן גדול, עברת לכהן אדיוט, פתאום עכשיו נזכרת במזבח הזהב. מה זה עושה מזבח הזהב כאן? למה לא דיברת עליו? בפרשת תרומה. מי שמדבר על זה בהרחבה גדולה, הוא הכלי יקר, נקרא אותו בפנים כמה שורות. כותב הכלי יקר, ועשית מזבח מקטר קטורת, כפי הנראה שבית המזבחות, אחד מזבח הנחושת, השני מזבח הזהב, נערכו שניהם לכפר על הנפש החוטאת. ידוע לכולם שהמטרה העיקרית של בית המקדש נועדה לכפרת עוונות, ככה בעזרת השם נאמר בליל הסדר, וכך נאמר בשבת הגדול, הביאנו, מה כתוב? הביאנו לארץ ישראל, הוא בנה לנו את בית הבחירה, מה המטרה? לכפר על כל עוונותינו. המטרה של בית המקדש, כדי לכפר עוונות. למה נקרא ירושלים בשם, למה נקרא בית המקדש בשם לבנון, ההר הטוב הזה והלבנון? מה אומרים חז"ל, למה נקרא שמו לבנון? שמלבין חטאים של ישראל. אותו דבר גם כאן, לבנון, הלבנת חטאים. אומר לנו הכלי יקר, כפי הנראה, שבית המזבחות נערכו שניהם לכפר על הנפש החוטאת. כי מזבח הנחושת, שהמזבח שלו שנחוש כידוע לכולם, מבטא עזות פנים. אדם שהוא חוצפן, איך אומרים? הוא עז פנים, נכון? עז, ואתם אומר שמשקר בלי להתבלבל, איך קוראים לו? הוא משקר במצח נחושה. מה זה מצח נחושה? זה הנחושת. אז המזבח הזה, מזבח הנחושת, זה אחד שעבר עבירה בלי להתבלבל. והוא בא לכפר על חלקי החומר והגוף הניגוב באבן החטא, ועליו מקריבים הבעלי חיים, הבאים תמורתו, כי יש להם דמיון אל חומר האדם. הבהמה הוא מותר האדם מן הבהמה, מבחינת הנפש הבהמית, האדמה, הגוף, הבשר עצמו, אותו דבר. אותו בשר יש לך, אותו דבר יש לך, אותו דבר. אלא מה? שלאדם יש נשמה, יש רוח ממללה. ותמונת המזבח תוכיח, כזאת קומתו דמתה לקומת אדם בנוני, שלוש עמות, זה הגובה של המזבח. וכן הבהמות הנקרבות דומים אל הנפש הבהמית שבאדם, נפש תמורת נפש. כי מטעם זה נאמר במנחת אני ונפש כי תקריב, כי אין בידו להקריב נפש הבהמה תמורת נפשו, ומביא מנחת סולת. על כן אמר הכתוב, ונפש מעלה הכתוב, כי לא יקריב בנפשו. אומר הכלי יקר, אבל מכל מקום, גם הנשמה צריכה כפרה. ברגע שאדם חוטא, הוא חוטא ביחד עם הנשמה, ושניהם ביחד. אחרי אשר הוא טמאה, גם הנשמה בגוף הניגוף הזה, ואינה מתכפרת בנפש הבהמה. היא לא יכולה, אתה לא יכול לכפר על הנשמה בבהמה, כי הנשמה היא חלק אלוקה ממעל. אתה לא יכול לכפר עם בהמה, לכפר על הנשמה, כי אין דמיון זה לזה. כי רוח בני האדם עולה למעלה, ורוח הבהמה יורדת למטה. ואיך תהיה נפש הבהמה הקלה ונפסדת, תמורה לנשמת האדם הקיימת לנצח? על כן ציווה אל חי לעשות מזבח הקטורת, המעלה עשן, וריח ניחוח להשם לכפר על רוח בני האדם העולה היא למעלה, כי עשן הקטורת, והיא גם היא מוקטרת מור ולבונה של מעשים טובים, ולאורות נתן בליבנו מה שנאמר, ושחקת ממנו הדק, רמז לנשמה דקה מן הדקה שצריכה גם היא כפרה, כדי להעלותה אל מקום חוצבה. אומר הכלי יקר עוד תוספת יפה, ומספר העמות של מזבח הזהב יוכיח, כי נאמר בו עמה אורכו, ועמה רוחבו עמות יחידות, לכפר על הנשמה שנקראת בשם יחידה. אחד השמות שיש לנשמה, זה נקראת בשם יחידה, כמו שהקדוש ברוך הוא אחד, כך הנשמה אחידה. והמתיים קומתו, כי רוח בני אדם היא העולה למעלה למקומה, בזולת מקום שיש לה בתוך הגוף. וזמן הקטרתה בבוקר ובערב, כי הנשמה בבוקר היא באה, בילדותו, ובזמן הזריחת שמשו, ובערב היא שבה אל אביה כימי נעוריה. ולוואי שתהיה יציאתה כביאה בלוחת. ולכן הקטורת מחפרת על העניין של הנשמה. אומר הכלי יקר, לכן יש הפרדה. מזבח הנחושת שבה מקריבים את הבהמה, זה נמצא בפרשת תרומו. שם התורה מדברת על הכפרה של הגוף. הגוף, תמורת הגוף, אתה מביא בהמה תחת הנפש הבהמית. אבל יש לך חלק רוחני. מה החלק הרוחני? זה הנשמה. אם יש לך נשמה, אז זה החלק שבה הקטורת מחפרת על הנשמה. תשובה יפה מאוד של הכלי יקר בעניין הזה. כאן אבל באה השאלה, והשאלה היא מתבקשת, מה עושה כאן הכיור? אם כבר שכחת אחד וכתבת אותו בפרשת תצווה, מיד אחריו תכתוב, ועשית כיור נחושת וקנון נחושת בפרשת שבוע שעבר. למה השארת את הכיור לסוף? טוב, זאת השאלה. את השאלה הזאת תמצאו בכל הראשונים. רבנו עובדיה ספורנו, החיזקוני, הרמב"ן,
כולם שואלים, בחור שור, כל הראשונים שואלים את השאלה הזאת. והתשובה של כולם היא אחת. מה התשובה שלהם? שהכיור איננו כלי עבודה. הוא לא כלי קדוש שעושים מנו עבודה. מה זאת אומרת? על המנורה אתה מדליק נרות. על המזבח אתה מקריב קורבנות. על מזבח הקטורת אתה מקטיר קטורת. על השולחן אתה שם לחם. בכיור אתה לא עושה עבודה. הכיור הוא רק הכשר מצווה לעבודה. מה אתה עושה? יש שם מים, והמים האלה אתה רוחץ את ידם, אבל אתה לא עושה עבודה בכיור. אתה לא עושה עבודה. ומה קורה אם אין כיור? אם אין כיור, אז נוטלים במשהו אחר. לא, זה לא כלי עבודה. פירוש דבר, אתה צריך שיהיה לך כלי אחר, אבל לא, אתה לא חייב בזה, כמו שאומר כאן הרמב"ן, שהכהן גדול, היו עושים לו כלי מיוחד ביום כיפור, כלי מזהב, כך כותב כאן הרמב"ן, כמו שמופיע בגמרא, במסכת יומא, ואומר לנו הכלי יקר, כי ביום, ברמב"ן, כי ביום הכיפורים, כהן גדול מקדש ידיו ורגליו מקיטון של זהב, שהיו עושים לכבודו, כדי איתה ביומא, דף מ"ג. פירוש הדבר, שהכיור הוא לאו דווקא כיור. מנורה, אתה לא יכול להזיק מנורה, אין לך, תשים אותו על עדן החלון. צריך מנורה בשביל זה. אתה צריך שיהיה לך מקום איפה להזיק את המנורה. כיור, אתה צריך לשים את הכיור כדי ליטול ידיים. אז לא הכיור הוא המקדש, המים שנמצאים בתוכם. אם אין כיור, אז מביא מים, הנה כיתון, עשו לכהן גדול, עשו לו כיתון מזהב, שמזה הוא היה נוטל ידיים. אומר החזקוני, לפי שאינו אלא להכשר מצווה, לא כתב מצוות עשיותו למעלה עם שאר הכלים. אם היית כותב אותו בתרומה, ושראית מה זה עושה כאן פרשת תרומה, פרשת תרומה יש את הכלים שיש בהם את העבודה, מזבח הנחושת, מקריבים קורבנות, על המנורה, מדליקים נרות, על השולחן, שמים לחם. אז עושים בכלי עצמו, עושים עבודה. מה עושה פה הכיור? הכיור הוא לא כלי לעבודה. הכיור הוא רק כחתימצא לעשות את העבודה. הוא רק כחתימצא לעשות את העבודה. אז זה כמו כולם, כמו הבזיחים וכמו המזלקות, כמו המזרקות, כל הכלים האלה שזה כחתימצא לעשות את העבודה. אז לכן הוא לא נכתב ביחד עם כלי העבודה. למה? כי זה לא עבודה בכבודה ובעצמה, אלא זה הכשר מצווה. אומר הספורנו, גם זה הכלי לא הוזכר למעלה עם שאר הכלים, כי לא הייתה הכוונה בו להשכין שכינה במקדש, כי עניין הכוונה באותם הכלים כמבואר למעלה. אבל הייתה הכוונה להכין את הכהנים לעבודתם. אותו דבר בבחור שור, לפי שאינו אלא להכשר מצווה, לא מנע עשייתו למעלה עם שאר הכלים, שלא היה אלא לרחוץ את ידיהם. אומר הרמב"ן, והרחיצה היא המצווה ולא הכיור, וציווה בו להזמנה ואינו מעכב ואינו מצווה. אלא אתה רואה שהכהן הגדול השתמשו בכלי מזהב, אלא הדברים של הרמב"ן. בא רבינו בכי, אומר, הבנתי, בסדר גמור. הכיור הוא לא חלק מהעבודה, אבל למה זה מופיע כאן? למה זה נסמך לפרשת שקלים? תכתוב את הכיור ואחרי זה שקלים. מה אתה כותב קודם שקלים ואחרי זה אתה כותב את הכיור? מה פתאום מתמקם כאן בין שמן המשחה לבין מחצית השקל? מה פתאום מתערבים פה הדברים האלה? איך זה נכנס? איך מתחברים הדברים האלה ביחד? אומר רבינו בחיי, מפני שהיו מי הכיור מרבים הגשמים. מי הכיור מרבים הגשמים, והשקלים היו צדקה, ובזכות הצדקה הגשמים מתרבים. על ידי צדקה יש ריבוי גשמים, ובביטולה נעצרים. כאשר מפסיקים לתת צדקה, נעצרים הגשמים, כידוע לכולם. וכן דרשו חז"ל, אין הגשמים נעצרים, אלא בשביל פוסקי צדקה. כאשר מפסיקים לתת צדקה, נעצר הגשם. כמה וכמה מדרשים שנתינת צדקה הביאה גשם בעולם, אפילו אחד שנתן לגרושתו, כמו שמופיע במדרש בהרחבה גדולה. ולכן הוא אומר, צריך לדעת שאדם רוצה שירד גשם, אז על ידי נתינת צדקה יורד גשם. אומר לנו רבינו בחיי, הכיור צריך מים, המים מתרבים על ידי גשמים, ולכן אתה נותן צדקה, אז מתרבה. לכן נמשך העניין הזה של מחצית השקל, שזה נתינת צדקה, בסמיכות לעניין הזה של הכיור, כי אלה מביאים גשמים. טוב, עד כאן הדברים, דבר נפלא ביותר. אני רוצה לקחת את זה ממש לשתי דקות, כי אולי נדבר בהרחבה גם בשבוע הבא על הכיור, אז נמלא, שם נקדיש את עיקר העניין בסייעתא דשמיא. צריך להיות, לדעת, שבכיור שעשה משה רבינו, שעשה בצלאל, הכיור הזה היה בו מים כדי שיהיה מים לרחיצת ארבעה כהנים. ארבע כהנים צריך שיהיה בו מים לרחיצת ארבעה כהנים בו זמנית. מאיפה לומדים את זה?
אז מדרש הגדול לומד את זה ממה שנאמר, ורחצו אהרון ובניו ממנו, והיו אהרון, אלעזר, איתמר ופנחס. ככה אומר מדרש הגדול, זה מה שהיה שם. טוב, בגמרא, במסכת זבחים, אומרת הגמרא, שהיה בו לקדש ארבעה כהנים, זה כמות המים שצריך להיות שם, שנאמר, פסוק שמופיע בפרשת פקודי, ורחצו ממנו משה ואהרון ובניו. משה, אהרון ובניו זה ארבע, כי נדב ואביהו נפטרו. מה נשאר? אלעזר ואיתמר, זה ארבע. אז לכן לומדים. הכיור שעשה משה רבינו, היו בו שתי ברזים. שתי ברזים בלבד. בבית המקדש הגיע בן קטין, אומרת הגמרא במסכת יומה, ועשה בו 12 ברזים. בן קטין בא ועשה בו י"ב ברזים, י"ד דדין, כך מופיע. שלמה המלך, מופיע בספר דברי הימים ב', עשה 10 כיורים. 10 כיורים, 5 מימין ו5 לשמאל לרוחצה בהם. אז למילא הכיורים, צריך לדעת, נעשה אצל שלמה, נעשו 10 כיורים. אלה הדברים שיש לנו כאן, בסייעתא דשמיא. לפני שאני אמשיך, אני רק רוצה לומר נקודה אחת. בני עדות אשכנז אומרים בכל בוקר, כשמתחילים את סדר העבודה שלהם בקורבנות, מתחילים עם פרשת הכיור. וידבר השם אל משה לאמור, ועשית כיור נחושת וקנו נחושת לרוחצה. זה המילים הראשונות שמזכירים בסדר הקורבנות, זה המילים הראשונות שאנחנו אומרים בסדר הקורבנות. והדבר הזה פלא. למה הוא פלא? כי בשולחן ערוך מרן המחבר כותב, ויש נוהגים לומר פרשת הכיור, פרשת התמיד, פרשת הקטורת, כך הוא מביא, סימן א', סעיף ת', כמדומני, הסעיף האחרון בסימן א', הוא כותב, יש נוהגים לומר פרשת הכיור, ואכן אנחנו כך אנחנו אומרים, אחרי כל ההקדמה שאחרי העקדה, עם מה אנחנו מתחילים, הדבר הראשון שאנחנו אומרים, נקרא את הפסוקים, וידבר השם אל משה לאמור, ועשית כיור נחושת וקנו נחושת לרוחצה, זה הפסוק, גם במנחה, שמי שאומר קורבנות, אומר דבר ראשון, וידבר השם אל משה לאמור, ועשית כיור נחושת, וקנו נחושת לרוחצה. בסידורים של בני עדות המזרח, לא מצאתי את זה. לא מצאתי. מתחילים ישר, צו את אהרון ובניו, זאת תורת העולה, יאללה. מתחילים מקורבן התמיד, זה מה שיש, לא מופיע פעם אחת כיור. אינני יודע למה, זה מפורט, זה שולחן ערוך, זה לא רמו, זה שולחן ערוך. שולחן ערוך מרן הבית יוסף, הדבר הראשון שאומר, יש נוהגים לומר פרשת הכיור, פרשת העולה, פרשת התמיד, פרשת הקטורת, כך הוא מביא, זה הסימן ההלכה שלו. זה לא ההלכה שמופיעה אצל הרמה, היית אומר הרמה, אז בני עדות אשכנז עושים, זה מחבר, המחבר אומר את זה. לא יודע למה לא אומרים, לא מצאתי מישהו שמאיר על זה, לא מצאתי, כנראה על מה שלא אומרים אף אחד לא שואל שאלות. בכל אופן, זה מה שיש, בכל אופן, בסידורים, לא בדקתי בתימנים, אני לא יודע, אבל מה? לא אומרים. טוב, אז גם שם לא אומרים. בכל אופן, אצל האשכנזים, אני מעדכן אתכם, 5 פסוקים נוספים שיש בעניין הזה. טוב, נפלא ביותר. בא הספר בים דרך, ושואל שאלה. אומר, למה באמת פותחים עם זה את העבודה? למה? למה פותחים עם זה את העבודה? בשלמה קורבנות. אתה אומר, כל העוסק בתורת חטאת, כאילו יקריב חטאת. כל העוסק בתורת עולה, כאילו יקריב עולה. כל העוסק בתורת שלמים, כאילו יקריב שלמים. אני מבין. אבל מה פתאום אתה הולך ואומר כיור? כיור זה לא חלק מהעבודה, אתה לא מבין. מה, לא כתוב כל העוסק בתורת כיור, כאילו נטל את ידיו ואת רגליו. אז מה פתאום אתה פותח בזה? מה יש ב5 פסוקים? הוא בעצם שואל על המנהג, למה אשכנזים כן אומרים את זה? אז המחבר אומר להגיד, אבל בכל אופן השאלה, מה מונח כאן? כדי להבין את העניין, לא שאני יכול יותר מדי לעסוק בזה, כי לא ראיתי מישהו שמסביר למה לא אומרים את פרשת הכיור, בני עדות המזרח, אני רק רוצה לקחת מכאן דבר אחד. כותב כאן הרמב"ן, ואולי נאריך בזה בשבוע הבא, אם נדבר על הכיור, כותב הרמב"ן. הרחיצה הזאת, שהכהנים רוחצים את ידיהם, כותב הרמב"ן, זה דבר שנעשה לכבודו של המלך. אתה הולך עכשיו לשרת את המלך, הכהנים נכנסים לשרת, צריכים לרחוץ ידיים לפני שנכנסים לשרת. כי כל אדם שנכנס לשרת אצל המלך, אומר הרמב"ן, זה לכבודו. הרחיצה הזאת דרך כבוד של מעלה. כי כל הקרב לשולחן המלכים לשרת וליגע בפת בג המלך וביי משתב, רוחץ ידיו בעבור היות הידיים עסקניות.
והוסיף כאן ללחוץ הרגליים בעבור היות הכהנים משרתים יחפים, ויש בני אדם שיש ברגליהם זוהמה וביקור כיעור. לכן אומרים רצו, כי אתה נכנס לפני המלך, צריך לזכור שפעם היו הולכים בלי נעליים, היות והלכו הולכים בלי נעליים, אז העיניים יכולים להתלכלך, אז לכן ורחצו את ידיהם ואת רגליהם, בעיקר הכהנים שמשרתים בבית המקדש, ורחצו ידיהם ורגליהם, יפה מאוד. מה הוא מביא פה? הוא מביא פה שמה שכתוב, שהולכים לשרת ולגעת בפת בג המלך וביין משתב. בא הספר בים דרך ושואל, מה זה פת בג המלך ויין משתב? מי שמכיר פסוקים, בתחילת ספר דניאל, מופיע שנבוכדנצר עלה לגדולה, היה לו רב הסריסים, שרב הסריסים שלו קראו לו אשפנז, זה השם שלו, אשפנז. הוא ציווה על אשפנז להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה ומן הפרטמים ילדים. הוא ביקש ילדים, מה הילדים שהוא ביקש? לשרת לפניו שאין בהם מום וטובי מראה ומשכילים בכל חוכמה ויהודי דעת ומביני מדע ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך וללמדם ספר ולשון כסדים וימן להם המלך דבר יום ביומו מפת בג המלך ומיי משתב ולגדלם שנים שלוש ומקצתם יעמדו לפני המלך. עד כאן פסוקים שמופיעים בספר דניאל. בהמשך כתוב שדניאל וחנניה, מישאל ועזריה לא רצו לדעת בפת בג המלך, הם ביקשו שיביאו להם זרעונים. האחראי עליהם פחד שאם הם יאכלו זרעונים, הם יעשו דיאטה, הם כולם יתכווצו, ואז המלך יאשים אותו שהוא מרעיב אותם. אמרו לו, בוא תנסה כמדומני 10 ימים, תן לראות, תראה אם אנחנו נעשה דיאטה, תפסיק את העניין. למה לא רצו לאכול מפת בג המלך? כיוון שזה היה דבר לא כשר, זה היה לא כשר. מה היה שם לא כשר? כתוב בזוהר הקדוש, נבוכדנצר הרשע, יימח שמו וזכרו, הוא היה אוכל ארנבות. אתם יודעים שהיה אוכל ארנבות, אבל לא ארנבות ממולאות באורז. הוא היה אוכל אותם חי. היה תופס ארנבת, תופס לה את ה... את ה... את ה... למעלה, את האוזניים, תופס לה, תופס לה את הזנב, והם מכניס לביס ככה. היה לו שיניים טובות לבחור, והוציא אותם ככה כמו שזה, שלף אותם החוצה, חתיכה מבשר חי. אז יש הרבה אנשים שאוכלים אוכל חי, ולא לא מבושל. יש כאלה שאוכלים אוכל חי, באומות העולם יש כאלה בגן חיות, נדמה לי הסינים אני מסורב, או היה, לא יודע מי, בפנים אני חושב. יש אנשים שאוכלים אוכל חי, לא מבושל. לא מבושל, אורגים אבל את הבעל חי, אבל אוכלים אותו חי בלי לבשל אותו. יש איזה טעם מעודן, אני לא יודע מה, אבל כנראה שזה משהו. נבוכדנצר לא אכל, הוא אכל את הבהמה בחיים, איסור עבר מן החי, הוא פשוט עשה את זה. ופעם אחת תפס אותו על חם, צדקיה המלך. הוא נכנס, באותו רגע שהוא נכנס, צדקיה המלך תפס אותו על חם, אוכל, והוא ביקש ממנו שישבע, שהוא לא מגלה על זה, הוא פחד פשוט מהארגון של תנו לחיות לחיות. אז הוא פחד שהם יגישו תלונה, אז לכן הוא אמר, תעשה טובה, תשבע לי שלא תגלה. כותב הזוהר הקדוש, נבוכדנצר עיקר אכילתו בשר בחלב. התענוג שלו, מה היה המנה העיקרית? מה אכל? בשר בחלב, זהו אבל, סטייק עם גבינה צהובה. זה היה הגשמק של אדון נבוכדנצר, יפה מאוד. אומר הניצוצי אורות לחידה שם על הזוהר, הוא אומר, כותב ברמז רבי משה זקוטה, שפת בג המלך, מה זה פת בג המלך? הפת ששם היו שמים בשר עם גבינה. בג, מה הכוונה בג? בשר עם גבינה. זה מה שנאמר, פת בג המלך, הכוונה לבשר וגבינה. ולכן הוא נענש. מה נענש? הוא נענש. כדוע לכולם, חלם נבוכדנצר חלום. מה החלום שהוא חלם? שהוא הופך להיות בהמה, הופך להיות בהמה. הוא בא לדניאל, ודניאל הוא אמר לו, אל תשאל מה חלמתי. הוא אמר לו, כן, אתה הולך להיות בהמה. הוא שאל אותו אם יכול לברוח מזה, אז הוא אמר לו, כן. מה הוא אמר לו? וחטאיך בצדקה פרוק, תן צדקה, תנצל. הוא נתן צדקה שנה אחת, אחרי זה הוא פחד שהמיסים ירדו, אז הוא ביטל את זה, והפך להיות חיה. הפך להיות חיה, גדל לו ציפורניים כמו חיה, שערות קיבל פלומה של נשר מופיע שם. בקיצור, כמה וכמה דברים יפים. שאדון נבוכדנצר נהיה חיה והלך בג'ונגל ביחד עם הדובים והעריות וכל מה שיש.
אומר הספר בים דרך דבר יפה מאוד. כתוב בזוהר הקדוש, כתוב בזוהר, והוא מביא זוהר בפרשת משפוטים, שאדם שאוכל בוסר בחולוב מקבל פרצוף של בהמה, פרצוף של עגל, כך כתוב, מקבל פרצוף, יש לו חותם של עגל על הפנים. מה? מה הוא מביא? הוא מביא על זה סיפור יפה מאוד. הוא מביא סיפור בשם, על סיפור על מרן רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא מספר שהרב סיפר לו, הרב רמנדל ויינבך, ראש ישיבת אור שמח, סיפר לו סיפור. הוא הגיע עם בחורים לבקש ברכה, ועברו כולם ליד רב חיים, וכל אחד הוא נתן לו יד, כל אחד מה שהוא אמר לו. אחד עבר לידו, לא רצה להושיט לו יד. הוא עבר הלאה. הוא בא לרב, הוא אומר, הוא לא רוצה לתת לי יד. הוא אומר, כנראה הוא לא שם לב, הוא שקע בלימוד. הוא אומר, תעשה סיבוב עוד פעם. עשה סיבוב עוד פעם, עבר עוד פעם, עוד פעם לא נתן לו יד. לא נתן לו יד, פעם שנייה. אומר הרב, ראית, הוא לא נותן לי יד. שאל אותו הרב מדלן ביינבך, הרב, למה אתה לא נותן לו יד? הוא אמר, אתה לא רואה, יש לו פרצוף של עגל. אומר, למה פרצוף של עגל? אני רואה, יש לו פרצוף יפה מאוד. אומר, אתה לא רואה, יש לו עגל, אתה לא רואה? אומר, לא, אני לא רואה. אומר לו, תסתכל בזוהר, אז תבין. הוא הלך לפתוח בזוהר. בזוהר כתוב שמי שאוכל בשר וחלב, יש לו פרצוף של עגל. אז רב מנדל ויינבך שאל את הילד, תגיד, אתה אוכל בשר וחלב? הוא אומר, לא בשר וחלב, אני אוכל בשר, אבל לא יכול להתאפק 6 שעות. אז מה הוא עושה? אז הוא אוכל חלב אחרי זה, הוא אוהב קוביות שוקולד חלבי, והוא אוכל שוקולד חלבי. אז הוא אמר, הנה, אתה רואה? אז זה הפרצוף שקיבלת עגל. יפה מאוד. עד כאן הדברים שכתוב על פג בג המלך. אומר הספר, בים דרך דבר נפלא. מה כתוב כאן? אומרים לנו רבותינו דע לך שהעניין הזה של נטילת הידיים, אם נבוכדנצר לוקח ילדים ולאדם שניגש להגיש לו אוכל, למרות שהוא בהמה ואוכל מאכלי בהמה ומתנהג כמו מאכלי בהמה, מה הוא רוצה? שיתנהגו לפניו ויגישו לו את האוכל, ילדים טובי מראה וטובי עין. הקדוש ברוך הוא שאתה עומד לשרת לפניו על אחת כמה וכמה שאדם צריך לחוץ את הידיים ואת הרגליים, ולכן הוא אומר אדם צריך להיזהר בדבר הזה. ומה אנחנו צריכים ללמוד מכאן? הלכה שנוגעת אלינו בעזרת השם. אתה בא לתפילה, מה צריך לעשות? ליטול ידיים לפני התפילה. ליטול ידיים בכלי, זה מה שכתוב. אני לא רוצה לומר לכם שתנהגו כמו הרמב״ם, כי הרמב״ם כותב בתרי ג' מלכות תפילה, שיש חיוב לרחוץ גם את הידיים וגם את הרגליים לפני התפילה. כך כותב הרמב״ם בפרי ג' מלכות תפילה, כותב הרמב״ם, שיש חיוב לרחוץ גם את רגליו שחרית, כך הוא כותב. המקור שלו זה מגמרא במסכת שבת, דתניא, רוחץ אדם פניו, ידיו ורגליו בכל יום בשביל קונו. אז צריכים לרחוץ גם את הרגליים לפי הרמב״ם. כותב הרייבד במקום, ולא ידעתי רגליו למה. הוא אומר, אני לא יודע למה צריך לרחוץ גם את הרגליים. אבל בא נולדה ביהודה ובא הבן שנולדה ביהודה, ושניהם אומרים, שמה שהרמב״ם כותב צריך לרחוץ רגליים, זה גם רק בזמנים ההם. שבזמנים ההם היו הולכים יחפים, אז צריך לרחוץ רגליים. אבל היום שיש לנו ברוך השם בתי רגליים, ככה הם קוראים לזה, בתי רגליים. מה זה בתי רגליים? גרביים. גרביים קוראים לזה. מה זה בתי ידיים? כפפות. מה זה בתי רגליים? גרביים. והרוחים הם גרביים, וחוץ מזה הם נעליים, אז אנחנו לא מתלכלכים ברגליים כל כך הרבה. לכן לא צריך לשאול, עד כאן הדברים. רבותיי, אם ככה, נלמד מהכיור לעבודה שלנו. אתה נכנס לעבודה, תפילות אומרים חז"ל במקום תמידים. אתה נכנס להתפלל, זה במקום קורבן תמיד. כהנים שנכנסים לעבודה, מה עושים? רוחצים ידיים ורגליים. אז רבותיי, כל נקראת אלוקיך ישראל, תיטול ידיים בכלי, כמו שכתוב בהלכה. לא לדפוק על הברז, לעודד אותו שימשיך לתרום מים בעזרת השם. יש אנשים באים, עושים טק טק פעמיים, ואומרים מי רצון שכשמו שרשר בינו יקע את הסלע יצאו מים, ככה יצאו כמה, אבל לא עושים שום דבר. צריכים להיות על ידיים, יש כאלה שדופקים על הברז, למרות שהברז כבר לא עובד 40 שנה, עם כל זה. וזה ממשיך הלאה, וממשיכים לבכות, אבא שלא דפק את הברז, והוא ממשיך הלאה, דורות הבאים. צריך לדעת שריטול ידיים, מכל לקראת אלוקי ישראל, אתה בא לפני המלך. אז אם נבוכדנצר ביקש לנקות הידיים, על אחת כמה וכמה הנושא שלנו. טוב, אלה הדברים שיש לנו בנושא הזה של הכיור. אני רוצה ללכת הלאה. והנושא הבא שאני רוצה לעסוק בו, הוא עוד נושא אחד. אם פתחנו ואמרנו, זה ייתנו, הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו מחצית השקל באמצעות הבוהן, כמו שאמרנו, ידו של הקדוש ברוך הוא 5 אצבעות,
ובבורן הראה למשה רבינו זה יתנו, אז זה האצבע של הקדוש ברוך הוא. כאן אנחנו הכהנים צריכים לרחוץ את ידיהם ואת רגליהם, זה הידיים והרגליים של הכהנים. אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד אצבע אחת. יש לנו בפרשה שלנו עוד אצבע, אצבע אבל אצבע אצבע. כאשר הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו את הלוחות, אומרת התורה בפרשת השבוע שלנו, לפני תחילת מעשה העגל, אומרת התורה, נקרא את הפסוקים בפנים, בסייעת הדשמיה. אומרת התורה, ויתן אל משה, כחלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוקים. כותב כאן רשי במקום, בוא נקרא את דברי רשי. ויתן אל משה, אין מוקדם ומאוחר בתורה. מעשה העגל היה קודם לציווי משכן, מלאכת המשכן. ימים רבים, שהרי בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות, וביום הכיפורים נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל. ולמחרת התחילו בנדבת המשכן, והוא קם באחד הניסן. מה זה פה? פה הקדוש ברוך הוא נותן למשה רבינו את הלוחות הראשונים. הוא נותן לו את הלוחות, כחלותו לדבר איתו, הוא הולך לרדת למטה, ואז מה קרה? חטא העגל, זה התוצאה. ויתן אל משה כחלותו, כותב כאן רשי, כחלותו כתיב חסר, אין וב אחרי הלמד, שנמסרה לו תורה במתנה ככלה לחתן. למה כתוב כחלותו? כמו כלה שנמסרת לחתן, ככה הקדוש ברוך הוא מסר לו את התורה. אומר רשי, שלא היה יכול משה ללמוד את כולה בזמן מועד. בעיקר מה שאומרים חז"ל, שמשה רבינו היה לומד תורה ומשכחה, לומד תורה ומשכחה. משה רבינו לא יכל לזכור את זה, ולכן מה ניתן לו במתנה? דבר אחר, מה קלה מתקשטת בכ"ד קישוטים, כן, אמורים בספר ישעיהו, אבל תלמיד חכם צריך להיות בקיא בכ"ד ספרים. יפה מיתו. אומר כאן רש"י עוד דבר, נתן לו לוחות, לוחות כתוב בתורה, חסר וו, למד חטף, לחת, דהיינו שהיו שתיהם שוות, לוחות, למד חטף, אין כאן ווים, לומר לך, שהלוחות היו שוות. בא כאן בעל התורים ומוסיף עוד יחידה אחת. לוחות שווה. כנגד שמיים וארץ, כנגד חתן וכלה, כנגד שתי תורות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, וכנגד שתי עולמות, עולם הזה ועולם הבא. אלה הדברים שמביא בעל התורים. בעל התורים עונה כאן מה? ארבעה דברים. שמיים וארץ, חתן וכלה, בתורות ושתי עולמות. בספר תנחומה, פרשת עקב, יש תוספת על זה. אומר תנחומה בעקב, שתי לוחות אבנים כנגד חתן וכלה, כנגד שני שושבינים, כנגד שמיים וארץ, כנגד שני סופרים, כנגד שתי תורות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, שני עולמות, העולם הזה והעולם הבא. בעל התורים לא הכניס את כולם, אם שמתם לב, בעל התורים הכניס ארבע. שמיים וארץ, חתן וכלה, שתי תורות, עולם הזה ועולם הבא. אלה הדברים שכותב בעל התורים, הוא גם לא אותו סדר של המדרש. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה להיכנס בסייעת הדשמיה, לדבר שכותב רבינו בחיי בפרשת וערה, בשם רבינו סעדיה גאון, דבר פלא פלאות. התורה כאן כותבת בפרשת השבוע, שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו את הלוחות, כתובים באצבע אלוקים. אצבע אלוקים לגבי התורה מופיע פעם נוספת בתורה. איפה? בפרשת עקב. בפרשת עקב אומרת התורה, ויתן השם אליי, את שני לוחות האבנים כתובים באצבע אלוקים, ועליהם ככל הדברים אשר דיבר השם עמכם, בהר מתוך האש, ביום הקהל. בא רבינו בחיי, פרשת שמות, פרק ח', פסוק ט"ו, ואומר בשם רבינו סעדיה הגאון, מצינו לשון אצבע בשלושה דברים. מצאנו אצבע בשלושה דברים. בגלגלים, בלוחות ובכינים. בשלושה דברים מצאנו אצבעות. בלוחות, פרשת השבוע, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני. שני לוחות העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוקים. גלגלים, שנאמר כי אראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים, אשר כוננת. מה זה? זה מעשה הגלגלים. מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת.
כותב רבנו סעדיה הגאון, הכוונה לגלגל העליון. מה זה גלגל העליון? גלגל העליון זה הגלגל שמפעיל את כל הגלגלים. את השמש, את הירח, את הכוכבים, את המזלות, הוא הגלגל שמניע את כולם. סיפור, ביטוי יפה, יש ברמב"ן בהקדמה לספר בראשית, שהרמב"ן מקדים את התורה ורוצה להסביר מה זה התורה, כותב לנו הרמב"ן, דבר יפה מאוד, מרגש, מתפייט הרמב"ן ואומר, ונפשי יודעת מאוד, אומר הרמב"ן, ידיעה ברורה, שאין ביצת הנמלה כנגד הגלגליה העליון צעירה, כאשר חוכמתי קטנה ותעתי קצרה, כנגד סתרי תורה תפונים בביתה, תפונים בחדרה. שמעתם רמב"ן? השכל שלי, אומר הרמב"ן, כמו ביצת נמלה, לא נמלה, ביצת נמלה, נמלה אתה יכול לראות אותה, ביצת נמלה אתה לא רואה, אתה צריך מה? צריך זכוכית מגדלת, ביצת נמלה, יפה מאוד. השכל שלי הוא כמו ביצת נמלה, לא מול השמש, לא מול הירח, לא כנגד מאדים, ולא נוגה, ולא שביט, אלא מה? הגלגל העליון. הגלגל העליון שמפעיל את כל הגלגלים. זה השכל שלי, אומר הרמב"ן. טוב? מעשה אצבעותיך, אומר רבנו סעדיה הגאון, זה הגלגל העליון. אז איפה יש לנו? בלוחות ובגלגל העליון. וכן לגבי מכת קינים, אמרו החרטומים, אצבע אלוקים היא. הלא דבר הוא, מה זה הלא דבר? שהקינים נקראים בשם אצבע אלוקים. שואל רבנו בחיי, שלושה דברים נאמר אצבע. מה? בריאת העולם, מעשה שמיים וארץ, מה שמביא לנו רבנו בחיי, מעשה שמיים וארץ, אצבעותיך. יש? אחד. שתיים קינים, שלוש, לוחות. יפה מאוד, אלה הדברים שיש לנו. לוחות, מה זה? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אלה שני הדברים שיש לך שם. אז הכל נמצא שם בתוך התורה. כי הכל כתוב בתוך התורה, כמו שכתוב בחז"ל הקדושים. יפה מאוד. אותו דבר מופיע בגמרא בכתובות דף ה', אומרת הגמרא, דרש בר כפרה, גדולים מעשי צדיקים יותר ממעשי שמיים וארץ. ואילו במעשי שמיים וארץ כתיב, אף ידי עשתה ארץ, ואם מינית איפך שמיים, ואילו מעשי ידיהם של צדיקים כתוב, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך. השיב בבלי אחד, ורבי חי חברכי השמו, כתוב ויבשת ידיו יצרו, לא כתוב ידיו, כתוב ידו, אקריאו ידיו. אז איך אתה אומר יבשת ידיו יצרו? ידו משמע אחד, יצרו זה הרבה, איך זה יכול להיות? אמר לו רבי חייא, יצרו הכוונה לאצבעות שיצרו, האצבעות יצרו. אז זה מה שנאמר, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך ירח וכוכבים. מה זה מעשה אצבעותיך? זה הגלגל העליון, אומר רבנו סעדיה הגאון. מה יש לנו? קינים. מה יש בקינים? אומר רבנו בחיי, בצפרדע לא כתוב שעשו את הצפרדע. מה כתוב? ותעל הצפרדע. ולא כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה צפרדע, אלא ויעל. סימן שמה? שהיו צפרדעים בתוך היור. או שתגיד צפרדע אחת ועלתה, או שבאו הרבה צפרדעים, אבל איפה הם היו? המקור שלהם, תקה את היור, והם יצאו החוצה. אבל בקינים, אומר רבינו בחיי, לא כתוב שהם יצאו מהם, מה כתוב? כתוב בפסוק, והיה לקינים, אמר הקדוש ברוך הוא להוציא את הקינים, והיה לקינים, כעניין תוצא הארץ נפש חיה, כי אין הכוח ביצירה, הכוונה, שהקדוש ברוך הוא אמר לייצר קינים, הקינים לא היה קודם, הקינים עכשיו יוצרו. אומר רבינו בחיי, בשם רבינו סעדיה הגאון, ודע, כי לשון אצבע מופיעה בשלושה דברים, בגלגלים, בלוחות ובמעשה קינים. הגלגל בתכלית הגודל שאין למעלה ממנו. אין דבר יותר גדול בבריאה מהגלגל. והקינים הוא הדבר הכי קטן שיש. אז איפה כתוב אצבע? בגלגל שזה הכי גדול, ובקינים שזה הכי קטן. ובלוחות שזה לא קטן ולא גדול, אבל זה הכי קדוש. אז שלוש פעמים נאמר אצבע. איפה? בגלגלים שהוא הכי גדול, בקינים שהוא הכי קטן, ובלוחות שהוא הכי קדוש. מה זה בא להורות? ואף על פי כן כתב בשלושתם לשון אצבע, להורות כי הכל אחד, ושווה אצל יכולתו יתברך. הכל אחד, והכל שווה אצלו. אין הבדל בין זה לזה, הקדוש ברוך הוא כל יכול, ברגע אחד הוא בורא את כל העולם. טוב, עד כאן הדברים שכותב לנו כאן,
רבינו בחיי בסייעתא דשמיא. טוב, לאחר ההקדמה הנפלאה הזאת, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת. מה המכנה המשותף של הגלגל העליון, הכינים והלוחות? כדי להבין את הדברים, זה כמובן דברים רחבים מאוד, אבל אני לא הולך עכשיו להיכנס, כי הדברים כתובים כבר בהגדה של פסח, שנקרא נעימות יומרו. יש שם מאמר במשוואה שבין המכות לבין המאמרות לבין הדיברות. אני לא הולך עכשיו לחזור על זה, רק פשוט כדי לצקת את היסוד. רבי יעקב סקילי הוא תלמיד הרשב"א, בספר שלו שנקרא בשם תורת המנחה, כותב רבי יעקב סקילי, קטרנו בתורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא שולח את מוישה רבינו לגאול את ישראל ממצרים, ברגע שהוא בא לגאול את ישראל ממצרים, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא שאלה. מה השאלה שהוא שואל את הקדוש ברוך הוא? אני אבוא לגאול את עם ישראל, והם לא יאמינו לי. אם הם לא יאמינו לי, ישאלו אותי, מה השם ששלח אותך? מה אני אגיד להם? אומר לו הקדוש ברוך הוא שלוש פעמים את אותו שם, כך מופיע. בוא נקרא. ויאמר משה אל האלוקים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אמר עליהם. ויאמר אלוהים אל מוישה, אהיה אשר אהיה. ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. בפסוק אחד, שלוש פעמים שם א' ה' י' ה'. בפסוק אחד, שלוש פעמים אותו שם. שם קדוש שמקדשים אותו, זה שם קדוש. מה אומר השם הזה? השם הזה מספרו 21, לא כרגע. תפילין של ראש יש לנו 21 שמות, תפילין של יד יש לנו 21 שמות, דברים עמוקים ורחבים מאוד. לא זה מה שאני הולך לדבר עכשיו, ודיברת בם, 42, זה השמות של אהיה. כותב הספר שנקרא רב יעקב סקילי, ג' פעמים א' י' ה', כנגד 10 מאמרות, 10 המכות ו10 הדיברות. ואני מוסיף לכם כבר עוד דבר אחד של השלה, ו10 אצבעות. אני חוזר עוד פעם. 10 מאמרות, 10 המכות ו10 הדיברות, ובשלה גם 10 אצבעות. זה לא שלה, זה יותר מהשלה, זה כנראה גם בראש, אבל נעזוב את זה עכשיו, בוא נראה רק את שלושת הדברים האלה. מה כתוב כאן? רבותיי, כשבא מוישה רבינו לפני פרוי, ואומר לפרוי, השם אלוקי העברים שלחני, ואמר לשחרר את עם ישראל, מה הוא אומר לו? לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא השלח. הוא חיפש בכל הספר שלו, הוא אומר, מכיר אלוהי מדיין, אלוהי כנען, אלוהי האש, לא מכיר את השם הזה, אני לא מכיר. אומר לו, מה לא מכיר? הוא ברא את השמיים ואת הארץ. אומר לו, לא מכיר. למה הוא לא מכיר? כי מבחינתו, מי ברא את השמיים ואת הארץ? לי יורי, ואני עשיתי לי, מה את אומרת? מי ברא? אני עשיתי את הכל. אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, אף אחד לא היה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא הכתיב למוישה רבינו, בראשית בורא אלוקים את השמיים וסורת, ויאמר אלוקים יהיה אור, יהיה אור, ויאמר את אנשי הארץ דשא, ויאמר אלוקים יקבעו המים אל מקום אחד, תראה יבשה, הכל כתוב. האדם הראשון מתי הגיע לעולם? ביום השישי, בשעה השביעית. הוא נחת, הכל מוכן. הכל יש, שמש, ירח, כוכבים, ציפורים, בהמות, חיות, עופות, הכל נמצא, הכל נמצא לפניו. ולמה נברא האדם אחרון למעשה בראשית? כמה? כמו שחתן מגיע בסוף החתונה. מה הוא מגיע? הוא מגיע בשבע, שש וחצי, העולם מסודר, הפרחים במקום, הצלחות, הוא בא עם לימוזינה, פותחים לו הדלת, הוא יוצא החוצה, מכבדים אותו לעלות, מלך לשלוש שעות, לפני שהוא נהיה עבד ל-80 שנה, נותנים לו שלוש שעות ליהנות מהרגשה שהוא מלך, נותנים לו ללכת, ברוך השם, הוא נכנס לאולם, הכל מוכן, הצלמים מתקתקים תמונות, יהיה לו אלבום רב מסמכים, זיכרונות מהשלוש שעות שהוא היה מלך, הכל בסדר גמור, נו, נפלא. ואז הוא נכנס, אחרון למעשה בראשית. דבר נוסף אומרת הגמרא, שאם תזוח עליו דעתו, פתאום איך אומרים, יעלה לו מצב רוח, יגידו לו, יתוש קדמך, שלשול קדמך. הלו, היה פה יתוש לפניך, אל תעוף על עצמך היום, נכון? אומרים, תעוף. היה פה אחד שעף פה לפניך. אם אתה לא עף, אז אתה שלשול, אומר, תהיה רגוע, הכל טוב. בסדר גמור. לכן הוא נברא אחרון למעשה בראשית. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה הוא עשה? במכות מצרים עשה הקדוש ברוך הוא בניין עולם מחדש, אומר רבי יעקב סקילי. מה הוא עשה? הקדוש ברוך הוא עשה מה? ויאמר אלוקים יהי אור. איך הוא עשה ויהי אור?
הביא לנו מכת חושך. וחוד חושך, אז מה הוא הראה? שמי שליט על האור? הוא. עכשיו שהקדוש ברוך הוא עשה חושך וימש חושך, אתה יכול למשש אותו. פרולה, אתה עשית את העולם, בבקשה, תדליק את השלטר, בוא נראה אותך. תעשה טק, בוא נראה, אם יוצא, בבקשה. תביא גנרטורים לשעת חירום, אתה עם חברת חשמל, יש לנו גנרטורים, ברוך השם. נו, בבקשה, נו, תדליק. שום דבר לא. אז מי עשה את האור? מי? ליאורי ואני עשיתי לי? בבקשה. מה אמרת? עצים? מי עשה את העצים? אתה עשית עצים. בא מכת ברג, הורידה כל העצים. מה נשאר? שם חיטה וקוסמת. זה מה שנשאר שם בסוף, כי אפילות אינה, בראבו. מה נשאר? דשא? אין שום בעיה. מה הביא לו הקדוש ברוך הוא? מה? הרבה, הרבה גם אכלת דשא, אז לא נשאר כלום. פירוש דבר שהכל נמחק מן העולם. הראה הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת שלא בראתי את העולם? באדם ובצפרדיה ובכינים ובערוב, והקדוש ברוך הוא הראה שמה? שהוא שליט על כל הבריאה כולה. אז זה הקדוש ברוך הוא שליט. ברגע שהקדוש ברוך הוא הראה את מעשה בראשית, הראה הקדוש ברוך הוא את 10 מאמרות שמהם נברא העולם. אז העולם עכשיו כולם ראו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מאיפה ראו? הרי אף אחד לא היה בבריאת העולם. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא לנו את 10 המכות. מ10 המכות כולם ראו את 10 המאמרות. משם הלכו לשלב נוסף. מה המקור הנוסף? המקום הנוסף הוא מה? 10 הדיברות. יפה מאוד. בשבת קודש אנחנו מזכירים גם את זה וגם את זה. מה אנחנו מזכירים? אנחנו אומרים שהקידוש, אנחנו אומרים שהשבת היא זכר למעשה בראשית, וגם זכר יציאת מצרים. מה הקשר יציאת מצרים מעשה בראשית? כי מעשה בראשית לא היינו. לא היינו ביציאת מצרים, לא היינו מעשה בראשית. מה יש לנו ראיה למעשה בראשית? זכר ליציאת מצרים. אז זכר ליציאת מצרים נותן לנו את התמונה של זכר מעשה בראשית. לכן אנחנו בשבת קודש מזכירים גם בראשית וגם יציאת מצרים. אומר לנו הצרור המור, מכיוון שהשבת היא זכר למעשה בראשית, וידוע שהעולם נברא ב10 מאמרות, ופרעה כפר בכולם, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח, לכן לכפרו ב10 המכות כנגד 10 מאמרות. טוב. באים חז"ל בפסיקתא רבתי, ו10 הדיברות כנגד 10 המכות. 10 הדיברות כנגד 10 המכות. אני אומר אותם בקצרה, אני לא הולך עכשיו להסביר אותם. אנוכי... פה על המדרכה, מתבקש לצאת ולהזיז אותו. חוסמים פה את הכביש ברחוב אחיעזר. כל מי שחונה על המדרכה, המשטרה נמצאת פה. סליחה. אנוכי כנגד מכת דם. אנוכי כנגד מכת דם, זה מה שכתוב כאן, ויהפוך מה? ויהפוך לדם יורם. אז אנוכי כנגד זה... שלא תאמר כפרעה ליאורי ואני עשיתיני, אל תאמר שבראתי את עצמי, הביא הקדוש ברוך הוא מכת דם. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי כנגד מכת צפרדע. שאלו הצפרדעים בתנורים, אמר הקדוש ברוך הוא, הצפרדעים חלקו לי כבוד, ואתם לא חולקים לי כבוד. עד כאן דברי המדרש. אומרים רבותינו, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה אחד הדברים שאנחנו חייבים למסור נפש. על מה אנחנו מוסרים נפש? על מה? על אבוי דזורי אנחנו מוסרים נפש, נכון? מי מסר נפש? הצפרדים מסרו נפש. חנניה, מישאל ועזריה. חנניה, מישאל ועזריה, ממי למדו למסור את הנפש? מהצפרדים. סימן שהדיברה הזאת, שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, מכוונת כנגד מי? כנגד הצפרדיה. יפה מאוד. הדיברה השלישית, מה היא? לא תישא את שם השם אלוקיך לשם, זה כנגד מכת כינים, שישביעם הקדוש ברוך הוא ועלו, זכור כנגד מכת ערוב, כבד את אביך ואת אמך כנגד מכת דבר, ששם נאמר למען יאריכון ימיך, לא תרצח כנגד שכין, לא תנאף כנגד ברד, וכך לא תגנוב כנגד הרבה, לא תענה כנגד חושך, לא תחמוד כנגד בכורות. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו. בא הרמב"ן במקום ואומר שלא כאבן עזרא. מה שאמרו החרטומים אצבע אלוקים, אומר אבן עזרא, שהחרטומים אמרו שזה לא שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה מכת טבע. לא אצבע אלוקים הכוונה שאלוקים עשה, אלא זה הכוונה למכה, כך אומר אבן עזרא, מכוח מערכות הכוכבים על ארץ מצרים. אומר הרמב"ן ואין דבריו נכונים בעיניי, כי לזה לא קוראים אצבע אלוקים. רק המכה הבאה בעונש מהקדוש ברוך הוא,
תיקרא או יד השם או אצבע אלוקים. ובראות החרטומים שלא יכלו להוציא את הכנים, הודו במעשה אהרון שהיה מעת האלוקים, ולכן לא קרא להם פרו מן העת ההיא והלאה. מאז והלאה פרו לא קרא לחרטומים. למה? כי החרטומים אמרו אצבע אלוקים, הם יותר לא ניסו לעשות, לא הרבה ולא ברד, הם עזבו את הכל. ברגע שהם אמרו אצבע אלוקים, הם בעצם הודו לזה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הודו אצבע אלוקים. אומר הספר טיול בפרדס דבר יפה מאוד. אומר דבר יפה. ממתי נהיה חילוק אצבעות? מנוח. אדם הראשון מה היה לו? היה לו יד מחוברת. לא היה לו אצבעות. מי אחריו והלאה? לא הבל ולא קין ולא שת. אף אחד לא היה. פעם ראשונה שהיה חילוק אצבעות. מתי? מה? מנוח. עד אז היה הכל מחובר. אני לא יודע להגיד לכם, כמו ברווז, הוא היה מחובר לגמרי, כמו שופל של טרקטור. זה מה שהיה. אומר הספר טיול בפרדס, למה הקדוש ברוך הוא חילק לנו את האצבעות? אם הקדוש ברוך הוא חשב בהתחלה שטוב שיהיה יד מחוברת, אז למה הוא חילק אותה? כך הוא שואל. הוא אומר תשובה. אומר, אתה יודע למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה להזכיר לנו שאנחנו חוטאים. מה הקשר? מה כתוב? אומרת הגמרא בכתובות דף ה. למה הקדוש ברוך הוא עשה את האצבעות כמו יתדות? למה הוא עשה את זה ככה? למה הוא לא עשה את זה, חיבר שתי אצבעות ביחד, שיהיה בגודל כזה, במקום חמש, שיהיה ארבע, יהיה שתיים. שתיים מחוברים ועוד שתיים מחוברים, כמו כהנים. למה הוא חילק את זה לארבע? כל אחד נראה כמו יתד. שואלת הגמרא בכתובות דף ה. למה? אם אדם ישמע לשון הרע, אומרת הגמרא, מה יעשה? לכן כתוב לאוזני משפחת, האוזני, אומרים חז"ל, הוא אף פעם לא שמע לשון הרע, הוא סתם את האוזניים שלו, זה מה שכתוב. לכן כתוב, לשון הרע לא מדבר אליי. זהו, כאן אתה שם אותו באוזניים, ולא שומע לשון הרע. יוצא, מאיפה התחיל חטא אדם הראשון? מאיפה התחיל חטא אדם הראשון? מלשון הרע. למה? בא נחש לחווה, אומר, תשמעי, תאכלי מעץ הדעת. אומר, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא אמר, לא לגעת בעץ הלא חמורה. הקדוש ברוך הוא אמר, הוא לא רוצה שיהיה לו קונקורנציה, כי כל אומן צונא בנו אמנותו, הוא אכל מן העץ הזה, לכן הוא לא מרשה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת ללשון הרע, שאני אכלתי מהעץ הזה ובראתי עולמות, לכן אני לא מרשה, אני אביא עליך צרחת. מה הביא על הצרחת? כל הגוף שלו מלא חברבורות, על זה שהוא דיבר לשון הרע. אז מה היה החטא הראשון? מה היה? רבותיי, אז למה אז נוח זה החזיק מעמד? רבותיי, חטא לשון פרץ בדורו של נוח. בדורו של נוח אנשים התחילו לשקר ולדבר דיבורים אסורים. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב בספרים הקדושים מה המידה של התיבה? 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה קומה. איזה אותיות זה? איזה? לשון. 300 אמה, 50 לשון. למה לשון? לכן קוראים לזה תיבה ולא קוראים לזה אונייה. למה לא אונייה ולא ספינה? כי מהלשון מה יוצא? תיבות. זה מה שיוצא. לכן זה תיבת נוח, יצא לשון. אומרים חדל, למדו לשונם דבר שקר, דה דוירו של נוח. שקרנים היו. הן שלהם לא הן ולאו שלהם לא לאו. שקרנים! מה עשה הקדוש ברוך הוא? יש שם שבועה, אתם מכירים את השבועה? מי שפרה מדור המבול ומדור הפלגה, הוא יפרה ממי? שאינו עומד בדיבורו. מה זה קשור לדור המבול ומדור הפלגה? מה התשובה? הלשון שלהם לא הייתה לשון, כולם שקרנים היו. מישהו שקרן בטבעו, הוא נגוע בכל מיני עבירות שקשורים ללשון. כמו שכותב הרמב"ן כאן בפרשה, ברית המאור וברית הלשון, מכוון, תקראו כאן ברמב"ן, נפלא ביותר. מעד נחלקו האצבעות, זה סמל העבירה. אומר הספר טיול בפרדס, המצרים עשו צרות לעם ישראל. מה הם אמרו? אנחנו עושים מצווה. הקדוש ברוך הוא רוצה שיעשו להם צרות. כמו שהמן אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל המדר הזה, אבל אתם המלך אינם עושים. מצווה לפגוע בהם. כך הוא אמר. אם מצווה לפגוע בהם, בא הקדוש ברוך הוא והביא להם מכת קינים, שהם לא הצליחו להתגבר. וואה, זה לא שליחות של הקדוש ברוך הוא. זה אצבע אלוקים, זה עונש. למה אצבע? כי כשאתה רואה מכה שנקראת אצבע, זה בא בעונש. יד זה לא עונש, כי האדם הראשון היה לו יד מחוברת. מאיפה אתה רואה שזה עונש? כשזה בא בתורת אצבע. ברגע שהם אמרו אצבע אלוקים, אמרו זה עונש למצרים. זה לא אותה מכה, זה עונש. אלה הדברים שכותב הספר טיול בפרדס. טוב, נפלא ביותר. רבותיי,
אני רוצה ללכת הלאה בסייעתא דשמיא, ללמוד על דבר נפלא. כדי להבין את הדברים שאני חותר להגיע להם, כדי לא לסחוב יותר מדי לכמה וכמה מחוזות, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת, בסך הכל. כידוע לכולם, שהמחשפים שעשו ואמרו אצבע אלוקים, הם הודו באותו רגע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הודו, באותו רגע הם הודו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. איפה זה נמצא? זה נמצא בכמה וכמה ספרים. אי אפשר להיכנס לספרי קבלה, אבל ידוע לכולם שברי שזבור אלוקים את השומי וסעורת, הראשי תשבות של זה, זה א' ה' ו' ה'. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, א' ה' ו' ה'. כן, מכירים? מכירים שם כזה? א' ה' ו' ה'. איזה שם, מתי משתמשים בו? או, פיצת הדרך, בדיוק. אליעזר, עבד אברהם, מה כתוב? מה כתוב? ועבור היום אל העין. ו' ה', זה כתגן, אני רואה שיש פה אנשים שיש להם טסלה. ברוך השם. אז הם יודעים איך עושים פיצת הדרך. נו, נפלא ביותר. אז יוצא שמה? זה שם של פיצה. מה זה? הראשי תשבות שלו, מה זה? א', ה', ב', ה', נפלא ביותר. אומרים המפרשים דבר נפלא. החרטומים אמרו אצבע אלוקים. מה זה אמרו אצבע אלוקים? הם אמרו אצבע אלוקים, הם הודו שמה? שהקדוש ברוך הוא ברא את השמי ואת הארץ. הרי אמרנו, למה באו מכות? כדי להוכיח שהקדוש ברוך הוא ברא את השמי ואת הארץ. יפה מאוד. איך כותבים את השם הזה, א', ה', ו', ה'? א', א' למד פ', כמה זה בגימטריה? 111. ה', ה' י', 15. ו', י', ו', זה 22. ה', ה' י', עוד פעם, אז עוד פעם. 111, 15 ו-15 ו-22. כמה זה? 163. כמה זה אצבע בגימטריה? 163. פירוש הדבר, אצבע אלוקים, מה זה אצבע אלוקים? השם הזה של את השמיים ואת הארץ. כמה אתה כותב אותו במילואו? כמה זה? 163. זה אצבע. זה הגימטריה אצבע אלוקים. כאן הודו החרטומים שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. באותו רגע שאתה מודה שיש את השמיים ואת הארץ, אז אין כישוף. מה אומרת הגמרא במסכת חולין? אומרת הגמרא שאין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן נגזר עליו. אז למה אתה אומר אין אדם נוקף אצבעו? תגיד אדם אין מזיז את אפו, למה אצבעו? כי כל המושג של אצבע, מה מסמל? את השליטה של הקדוש ברוך הוא בתחתונים, בבריאת שמיים וארץ, בבריאת הקינים ובבריאת הלוחות. אז מה? הכל שייך לאצבע אלוקים. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. מי אלה שהפיצו את שם השם בעולם? מי הם? אברהם, יצחק ויעקב. אצבע האלף מכוון כנגד האבות, זה אלף. אחרי זה אות השנייה של כל אחד מהאבות הקדושים. מה יש לנו? האות צדיק כנגד האות השנייה של יצחק. האות בית כנגד האות השנייה של אברהם. והאות מה? עין כנגד מה? האות השנייה של יעקב. אצבע אלוקים. מי פרסם את השם הקדוש ברוך הוא בעולם? האבות שהאותיות השנייה שלהם היא נמצאת שם. זה מה שלמדנו כאן בסייעתא דשמיא. הכל נפלא ביותר. טוב, יש את זה המשכים, אבל נעצור כאן. רבותיי, אנחנו אין לנו מצוות רבות שאנחנו עושים מהאצבעות. יש לנו המון מצוות שאנחנו עושים עם היד, כן? אבל אצבעות פרופר, שאתה עושה משהו עם האצבע הזאת, או משהו עם האצבע הזאת, עם זה, אין לך הרבה זאת. על הבוקר שאתה קם, המצווה הראשונה שאתה עושה, מה אתה עושה? איפה? אצבעות. הדבר הראשון זה אצבעות, אתה פותח את הבוקר, על הבוקר, אצבעות, זה הדבר הראשון. נכון שצלטול את כף היד, אתה יורד מהמיטה, דבר ראשון, יש לך ספל, דבר ראשון, לא עשית כלום, אמרת רק מוידע אני, אתה לא יודע אם זה בוקר או ערב, אתה נוטל ידיים, עכשיו זה הדבר ראשון. בראבו, אתה קם, מתפנה, עושה כל מה שצריך, נוטל עוד פיידיים, הולך לבית הכנסת, יפה מאוד. בבית הכנסת אתה כושר תפילין, כושר תפילין. בעצם הקשירה תפילין היא על היד, אבל יש לנו תוספת. מה התוספת? על האצבע. לוקחים את העמה שהיא הכי גבוהה מכולם, כמו הלולב, זה הכי גבוה, וקושרים עליו שלושה סיבובים. והרסתיך לי... ורסתיך לי עולם, ורסתיך לי בצדק ומשפט, ורסתיך לי בחד, באמונה וחסד ורחמים. יופי. וידעת את השם. עד כאן הדברים. שלוש סיבובים. למה? כי זה טבעת ניסויים שלנו עם הקדוש ברוך הוא. למה טבעת ניסויים? למה שלושה סיבובים? יש לנו שלוש טבעות?
כתוב בקבלה כנגד האישה נקנית בכסף, בשטר וביה. לכן שלושה סיבובים, ורסתיך לי לעולם, ורסתיך לי בצדק ומשפט וחסר רחמים, ורסתיך לי באמונה וידעת את השם. עד כאן הדברים בסייעת הדשמיה. מצווה נוספת שיש לנו עם האצבע, צריכים להתכונן, אני מקווה שקניתם כבשים, השנה כולנו בית המקדש בעזרת השם. מה עושים? יש לנו דם, כנגד 10 מכות, מה אנחנו עושים? דם, צפרדע, כינים, ערוב, נכון? דצח, הדש, באחב, יפה, כמה פעמים? על פי החשבון, 16 פעמים אנחנו עושים את זה, נכון? 16 פעמים עושים את זה, טוב, נפלא ביותר. רבותיי, מה אנחנו עושים? על מה? עם איזה אצבע? אחד אומר, עם אצבע. אצבע אלוקים, נכון? אחד אומר, עם הזרת, נכון? אחד אומר, לא עם זה ולא עם זה, אלא מה? ישפוך כמעט מהכוס. כל אחד בדעה שלו, לא ניכנס עכשיו, כל אחד בשיטה שלו. יש כאלה שאומרים, בקמיצה, מה שנקרא. יש כאלה שאומרים, באצבע. למה בקמיצה? בגלל שאם אתה אמרת מקודם, אתם זוכרים, בתחילת השיעור חמש אצבעות של הקדוש ברוך הוא, במה הוא יקע את המצרים במצרים? במה? בקמיצה. באצבע השנייה יקע את המצרים במצרים. אז זה האצבע הזאת, לכן עושים בה. טוב, יפה מאוד. רבותיי, יש עוד מצוות עם האצבעות, אבל אם נתחיל עם האצבעות, אנחנו לא נגמור. אני רוצה להגיע לנקודה אחת שקשורה לפרשת השבוע. רבותיי, כאשר מגביהים את ספר התורה, מגביהים את ספר התורה, נכון? זוכרים? בעזרת השם. מה אתם עושים? זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, על פי השם יפה. עם מה אתם עושים? אצבע, יפה מאוד. יש כאלה שעושים מה? עם הזרת. יפה מאוד. כולם? זרת? אצבע? אצבע, זרת, יפה. אתה אומר אצבע, זה אומר זרת. הכל נכון. לא רק שהכל נכון, שום דבר לא נכון. בסדר? למה שום דבר לא נכון? כי זה לא כתוב בשולחן ערוך. זה לא כתוב בשולחן ערוך. אתה רוצה לקרוא שולחן ערוך? בבקשה. שולחן ערוך קוף למדלת. מראה פני כתיבת ספר התורה לעם העומדים לימינו ומשמאלו, ומחזירו לפניו ולאחוריו, מסתובב, מראה לכולם, שמצווה על אנשים ונשים שיראו הכתב, ומה עושים? קוראה לפני ספר התורה. מה אתה עושה? אתה אומר, זאת התורה אשר שם משה בני בני ישראל, ואתה מתכופף לפני התורה, ולומר, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אז מה עושים בהלכה? שולחן ערוך מרן הבית יוסף. מה עושים? קוראים, כך כתוב. זה עושה עם האצבע, זה עושה עם האצבע. מה אתה עושה עם האצבע? שולחן ערוך. מה צריך לעשות? קוף למדלת, שולחן ערוך. רגע אחד, קודם כל נראה שולחן ערוך. אדוני, בא מרן הבן איש חי, ואומר כמה פעמים צריך לקרוא, שולחן ערוך אומר אחד. כמה? למה שבע? תלוי כמה עולים עלו לתורה, אומר הבן איש חי. תלוי כמה עולים עלו לתורה. ביום חול שעולים שלוש, אז כמה קוראים? בשבת שעולים שבע, השבע. במקום שעולים 50 עולים? אתה עושה ככה כל הזמן. הבן איש חי אומר, לפי מספר העולים. אז תלוי איפה אתה עולה. בסדר, לפני אחר, לפי מספר העולים, אתה עולה שבע, יפה מאוד, זה מה שכתוב, יפה מאוד. רבותיי, זה מה שכותב הבן איש חי, אומר ספר סדר היום, שמגביהים ספר התורה, יביטו כל העם בו, וישתחוו אל הספר איש ממקומו. כל אחד צווה ויאמר אל התורה התמימה, וכל אחד יתפלל ויתחנן לפני אלוקיו כפי כוחו. זה מה שכתוב. בא הספר מעם לועז, ואומר, יעשה עם הזרת, וזאת התורה אשר שם משה. זרת, כבר מצאנו זרת, יפה מאוד. רבותיי, יש זרת. אני רוצה לומר, דבר ראשון, את המקור. המקור מופיע במדרש, המדרש נמצא במדבר רבו. על הפסוק בשיר השירים, ודגלו עליי אהבה, אומר המדרש, כל מי שמראה איכונין של מלך באצבע, נהרג. אתה אומר על מלך, הנה המלך, אתה אומר, הנה המלך. מה, הוא חבר שלך? מה אתה אומר, הנה המלך? מה הנה המלך? אתה מראה באצבע? נהרג. אומר המדרש, ותינוקות של בית רבן הולכים לבית הספר ומראים באצבע. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוהב את זה.
אני אוהב שמרים באצבע. וזה מה שנאמר, ודגלו עליי אהבה, אל תקרוא ודגלו עליי אהבה, אלא וגודלו עליי אהבה. אז במה מצביעים? גודל? איך עושים לייק? ברוך השם, דגלו עליי אהבה, לא כתוב לא זרת, ולא כתוב אצבע. מה כתוב? וגודלו עליי אהבה. טוב רבותיי, אז מאיפה יצאנו עם זה? באים הפרשים ואומרים, מה פתאום? בכלל עם האצבע. למה? כתוב בתורה בפרשת השבוע, מה כתוב? אצבע אלוקים, עשו את הלוחות, מה? והלוחות מעשה אלוקים מהם, מה כתוב? אצבע אלוקים, אז מה הלוחות? אצבע, אז במה מצביעים? אצבע, יפה מאוד. חוץ מזה, שעם ישראל היה בקריאת ים סוף, מה כתוב בפסוק? זה כלי, בענווהו, זה כלי בענווהו, כל אחד דרה באצבע ואמר, הנה הקדוש ברוך הוא, יפה מאוד. אותו דבר כתוב שלעתיד לבוא עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול הצדיקים, והקדוש ברוך הוא יושב באמצע וכל אחד מורה באצבעו ואומר, הנה זה אלוקינו זה, נגיל הנתחה בישועתו, אז אתה מורה באצבע. לכן מה? היות וכתוב כאן לוחים כתובות באצבע אלוקים, לכן כתוב באצבע. אף על פי שהלוחות כתובים לא באצבע, במה כתובים הלוחות? הבאנו מה כותב דסקנים, במה כתובים הלוחות? באמה. אבל המילה שקוראים כאן זה אצבע, והאצבע שנמצא בפי כולם, זאת האצבע, בסייעתא דשמיא. טוב, רבותיי, אני רק רוצה להביא לכם דבר נפלא. הבאנו, אם אתם זוכרים ויש לכם זיכרון, רבי יעקב סקילי. מה אומר יעקב סקילי? מעשרה מאמרות לעשר את המכות, ומשם לעשר את הדיברות, ומשם ל... אני חוזר. מעשרה מאמרות לעשר את המכות. ומעשרת המכות לעשרת, ומשם לעשרת האצבעות. בא הספר שנקרא בשם נאה דורש, דרשה יפהפייה של הרב מרגלית רבה של קרמיאל. הרב אברום צבי, אני חושב, קוראים לו. מרגלית הוא הרב של קרמיאל. יש בספר שנקרא נאה דורש, מביא שם הדרשות של כל מיני רבנים, ושם בפרשת בשלח, הוא מביא שהסבא שלו היה עורך עתיקות, כתבים עתיקים, הגיע לו ספר שנקרא רשויות לרב היי גאון. ספר הרשויות לרב היי גאון. יודעים איזה רב היי גאון? מתקופת הגאונים. יפה מאוד. הוא שאל שאלה, ומפני מה עשה הקדוש ברוך הוא לאדם שתי ידיים ועשר אצבעות? חשבתם על זה? למה הקדוש ברוך הוא עשה שתי ידיים ועשר אצבעות? מה רצית שיהיה? שלוש, למה מה רע? יהיה לך אחד על הגב, לא טוב? מה? לא, שתי ידיים ועשר אצבעות, כך שואל רבי גאון, שאלה של רבי גאון, מה התשובה? וכתב שעשה שתי ידיים כנגד שתי לוחות ועשר אצבעות כנגד סרט הדיברות. עד כאן, יפה מאוד, נפלא. הוא ממשיך הלאה, רבותיי, פצצה. ורוצו הקדוש ברוך הוא לכתוב עשרת הדיברויס על עשרת אצבעותיו של משה רבינו. תביא לי את היד, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כבד את אביך ותזכור את שם השבת, כבד את אביך, לא תרצח, ככה עשה טוב על האצבעות. ומפני מה לא כתב? ברוך הוא עשה לכתוב על הידיים, מה כתוב כאן? אתם יודעים מה כתוב כאן? שמוישה רבינו היה יכול להיות הידיים שלו, יכול להיות לוחות אבנים. לוחי צבוני, מוישה רבינו התעלה למדרגה כזאת, שאפשר לכתוב על הידיים שלו לוחות אבנים. ולמה לא כתב? לפי שגלוי וידוע לפניו שעתידים עם ישראל לעשות העגל. וכשיעשו העגל, מה יעשו? ישברו את הלוחות, ולא רצה הקדוש ברוך הוא לשבור את ידיו של מוישה רבינו. אף אחד לא התעלף. שמעתם מה כתוב פה? רצה הקדוש ברוך הוא לכתוב עשרת הדיברות, כך כותב רבי גאון, עשרת הדיברות על ידיים של משה רבינו. ולמה לא כתב? כי יעשה את העגל, ישברו הלוחות, אז ישברו לשבור אותו על הרצפה. לכן הוא לא כתב. ממשיך הרב מרגלית בספר, ובירו האחרונים, פרשת בשלח, וידי משה כבדים, משה רבינו מלחמת המלא, כתוב ידי משה כבדים. מה כתוב בתרגום על מעשה ידי משה כבדים? מה כתוב? מה כתוב כבדים?
מה כתוב קדים? אומר התרגום, אתה יודע מה זה כבדים? יקרה. מה זה יקרה? חשוב, יקר. למה? ולפיכך לא רצה הקדוש ברוך הוא לשבור את ידיו של משה רבינו, לפי שהיה בידיים של משה רבינו, היו יקרים בעיניו. מה, נשבור לו את הידיים? יקר בעיניו, אני לא רוצה לשבור לו את הידיים. היו הידיים יקרים בעיניו. אז מה הוא עשה? אומר את התורה בפרשת בשלח, בוא נקרא את הפסוק. היות שכן, כתוב בפסוק, ויקחו אבן וישימו תחתיו. מה עשה? הקדוש ברוך הוא במקור רצה לכתוב את התורה על מה? על הידיים של משה רבינו. רק היות שהוא ידע שזה יישבר, אז מה הוא עשה? כתב את זה על? ויקחו אבן וישימו תחתיו. במקום משה רבינו, כתבו את זה על לוחי סבונים. זה מה שכתוב, ויקחו אבן וישימו תחתיו. יוצא שרבותיי, יוצא שהקדוש ברוך הוא רצה בהתחלה לכתוב על הידיים של מוישה, עשרת הדיברות, עשרת הדיברות בידיים של מוישה. אומר רבי גאון, אומר לנו רבי גאון, דע, כי שתי ידיים, מה זה כנגד מה? כנגד שתי לוחות, כך כתוב גם אצל רבי עקיבא, שתי ידיו כשתי לוחות, יפה מאוד. מה עוד? העשר אצבעות כנגד עשרת הדיברות. בא שלה הקדוש ואומר שאתה מצביע על ספר התורה, תצביע עם הזרת. למה עם הזרת? מה יש בזרת? כי עם עשרת הדיברות, מאיפה אתה מתחיל? איך חזל מונים את האותיות? גמרא בכתובות, איך אתה מתחיל את האותיות? מה האצבע הראשונה שחזל מדברים בכתובות? זהת, קמיצה, אמה, אצבע, גודל. אז מה הראשונה? זה הולך כנגד אנוכי השם אלוקיך. לכן בשעה שאתה מצביע על ספר התורה, מה לדיברה הראשונה שמופיעה? אנוכי. לכן תגיד, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, כי זה הדיברה הראשונה של אנוכי השם אלוקיך. אם הקדוש ברוך הוא היה כותב את זה על הידיים של מוישה רבינו, היה כותב כאן, אנוכי השם אלוקיך, על הזרת. נפלא ביותר. עד כאן הדברים, בסייעתא דשמיא. רבותיי, בא הספר משפט בצדק, ואומר, לא זאת הסיבה. אתה יודע למה מצביעים לא בזרת? מצביעים באצבע. למה באצבע? יש פסוק שמדבר על התורה. כל אחד, שישה פסוקים, כולם מדברים על התורה, וכל פסוק חמש מילים, כל פסוק חמש מילים, וכל אות, האות השנייה, היא שם השם. איפה? תורת השם תמימה משיבת נפש. תורת השם תמימה משיבת נפש. הלאה. עדות השם נאמנה מחכימת פתי. הלאה. פקודי השם ישרים מסמכי לב. מצוות השם ברא מאירת עיניים. עירת השם תהורה עומדת לעד. משפטי השם אמת, צדקו יחדיו, אז מה יש לך פה? כל אחד, השני בהם, מה הוא? לכן אתה מסביע באצבע כנגד שם השם, למה? כי תורת השם תמימה משיבת נפש. מאיפה הוא מתחיל לספור? הוא מתחיל לספור מכאן. תורת השם תמימה משיבת נפש. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. טוב, רבותיי, סיכמנו את זה, בואו נלך להקדמה. בואו נראה. אז יש לנו זרת, כנגד מה? אנוכי השם אלוקיך. אצבע, כנגד תורת השם. בוא נלך לסיפור אחר לגמרי. רבותיי, הזקנים שבכם צריכים להעלות זיכרונות מפעם. הצעירים, יש להם זיכרון יותר טוב. כשאדם מקדש אישה, והקדוש ברוך הוא יעזור לכולם, שכל הרווקים והרווקות יקימו בית בישראל במהרה, בעזרת השם. תגידו אמן חזק, מה זה? או, שכולם יקימו שידוכים מהר בעזרת השם. האדם עומד מתחת לחופה, והם מברכים את הברכה, ואחרי זה החתן מוציא את הטבעת, ומראים לעדים, אומרים, תגיד, זה שווה פרוטה. בטח, זה משהו מיוחד, מה, לא חשם טבעת. ואז אומרים לכלה, בבקשה, את האצבע. אם היא קצת, זה, קצת מטושטשת וזה, מעצום, אז האמא שלה מחזיקה לה את היד, כי לפעמים יש איזה משהו, אז לכן מחזיקה לה את היד. יפה. איזה יד מוציאה? ימין. באיזה יד? איזה אצבע? באצבע. מוצאים את האצבע ממין. למה? למה? אז מישהו אמר לי, על ההתחלה היא אומרת לו, אתה השם. יפה. מה זה? למה אצבע? מה מונח כאן באצבע? טוב, רבותיי, כל המפרשים אומרים, מניח באצבע. על פי ההלכה, זרק לה את זה, קיבלה את זה בידיים מקודשת. זה על פי ההלכה. אבל אנחנו נוהגים לשים על האצבע. יפה מאוד. רבותיי, מה אתה אומר? הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. יפה מאוד.
באיזה אצבע אתה מסביע על התורה? גם כן באצבע. אומר הספר נחלת שיבה, מפני שבאצבע מרים על כל דבר, והיא נראית יותר משאר האצבעות, וכך ידעו כולם כי אישה זו מקודשת. כותב הבן איש חי פרשת שופטים, בספר חופת חתנים, למה דווקא באצבע? כי מזמור השמיים מספרים כאלה, הבאנו את זה מקודם, נאמר בו והוא כחתן יוצא מחופתו. ושם יש חמישה פסוקים, שישה פסוקים, שהמילה השנייה בהם שם השם. לכן מסביעה באצבע כנגד שם השם. יפה מאוד. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. בוא נלך רבותיי עוד שלב אחד, ויש לנו כאן מרגלית יפהפייה. זוכרים בעל הטורים? לוחות שוות, מה הוא אומר? את השמיים ואת הארץ. מה? חתן וקלה. שתי דיברות. אז זהו, חתן וקלה. עכשיו בואו נראה חתן וקלה. כחלותו, כקלה, הנמסרת לחתן. כותב השלה הקדוש רבותיי, כאשר החתן עומד לקדש את הקלה, עד עכשיו הוא עומד ככה, נכון? עומד ישר. עומד ישר, יפה מאוד. הקלה עומדת, עשתה סיבובים, גמרה את הסיבוב, גמרה, נעמדת לידו. עכשיו אומרים, בבקשה, לך תקדש אותה. הוא נמצא לה, כאן היד ימין שלו, היד ימין שלה שם, הוא לא עושה ככה. נכון? איפה הוא נעמד? הוא מסתובב, נעמד מולה ועומד מולה. הוא עומד מולה ואומר, היא מגישה את האצבע, ואומר, הרי את מקודשת, ונתם לה את האצבע. יפה מאוד. כשהוא עומד מולה, אומרים המפרשים, מה קורה? היד ימין שלו מול השמאל שלה, והשמאל שלו מול, ככה זה נעשה, הימין שלו מול השמאל שלה, והשמאל שלו מול הימין שלה. הוא פשוט עומד הפוך. אז אם הוא עומד הפוך, אז הצד ימין שלו הוא כנגד השמאל שלה, והשמאל שלו כנגדה. אומרים המפרשים, דבר נפלא. אם אתה עומד הפוך, אז האצבעות שהיא מתחילה לחשוב מהצד של החתן זה ככה. יד זרת ימין, אנוכי השם אלוקיך. הקמיצה, זה לא יהיה. העמה, לא תיסה. זה זכור את יום השבת. זה כבד. זה לא תרצח. וזה לא תנאף. היא מגישה את האצבע, אומר לה החתן, מעכשיו אני שם לך את הבת, מעכשיו את נהיית אשת איש, מעכשיו אין, לא תנף. זה המצווה הזאת. לכן שמים על האצבע הזאת כנגד הדיברה השביעית שלא תנף. עד כאן הדברים. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את זה, נוכל לומר דבר נפלא. כותב הראש, ויום מתן תורה היה לישראל כיום חתונה, כחתן וקלה. שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ועשרת הדברים רומז לעשר אצבעות של כנסת ישראל, שקיבלה כנסת ישראל לטבעת בעשר אצבעות. זאת אומרת שמה, שהחתונה של מעמד הר סיני, התקדשנו לקדוש ברוך הוא כחתן וקלה, זה מה שכתוב כחלותו, כקלה הנמסרת לחתן. אומר בעל הטורים כחתן וקלה. רבותיי, מה אנחנו מצביעים? אצבע! למה אצבע? מבטיחים לקדוש ברוך הוא שלא נחליף אותו בשום אחר. למה? כי מיד הפסוק הבא, אחרי לוחות כתובים באצבע אלוקים, מה הפסוק הבא? עשו את העגל. איך קוראים עם ישראל, איך קוראת חזל לחטא העגל? עלובה קלה שזינתה תחת חופתה. זאת אומרת שהקבלה של הלוחות מה היה? נתונים באצבע אלוקים, התקדשנו לקדוש ברוך הוא בטבעת. באיזה טבעת? באצבע הזאת שנקראת אצבע. בזה אנחנו התקדשנו, אצבע אלוקים, והבטחנו לקדוש ברוך הוא שלא ננף ולא נעזוב אותו ולא נחליף את התורה בשום תורה אחרת. לכן אומרים המפרשים, לא זרת כנגד אנוכי, אלא אצבע כנגד מה? כנגד לא תנף. מבטיחים לקדוש ברוך הוא, זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, על פי השם ביד משה, וזאת התורה לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת מאת הבורא יתברך שמו. את התורה הזאת שקיבלנו נמשיך לשמור אותה בנאמנות ובדבקות, וכמו שאנחנו מושיטים לקדוש ברוך הוא את האצבע ואומרים זאת התורה, כך הקדוש ברוך הוא ייקח את כל היד שלו ויעניש את בני אדום וישמעאל ביחד במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנה בן הקשיא, ברוך הוא זכות ישראל.